שלום לכם מכלכליסט TV. מבצע צוק איתן נמשך בדרום והדרום סופג נזקים כלכליים חמורים. יצאנו לראשון לציון כדי לראות איך מושפע המסחר המקומי מהמתיחות בדרום. בימים האחרונים הישראלים חזרו לבלות ולקנות. האמת שבשבוע שבועיים הראשונים של המלחמה הייתה ירידה מסוימת בקניוני בילוי. אבל בשבוע האחרון הם חזרו, חזרה לשגרה, חזרו לקנות, לבלות, לסרטים כמו שאתם רואים, וסך כל ההתנהגות חזרה לשגרה. יתרה מזו, בקניונים השכונתיים אנחנו רואים אפילו עלייה בכמות כניסת קהל. אנשים מעדיפים להיות בקניונים קרוב הביתה. אנחנו מזמן לא יצאנו, בשלוש שבועות הבית. הגיע הזמן לצאת קצת, לראות מה הולך. אתם לא חוששים לצאת החוצה ככה, להסתובב? לא, אבל אם תהיה אזעקה, יודעים מה לעשות. כמו שידוע, זה קורה, תופס אותנו בחודש יולי, חודשי הקיץ, זה החודשים הכי חזקים בשנה. ברגעים הראשונים באמת היה איזשהו בלבול. הדבר הראשון שקרה ביום הראשון של האזעקות, הגעתי לפה בבוקר, ראיתי אוטובוסים עוצרים בחוץ בחנייה ופורקים עשרות של ילדים. נכנסתי פנימה, שאלתי מה קורה פה, והסתבר שכל הקייטנות עשו חשב מסלול מחדש ועברו מהבריכות, מהפארקים, מהחופי הים, עברו לתוך מקומות הסגורים. כמובן שאנחנו מרגישים את הירידה דווקא בשעות הערב. ההורים מעדיפים להיות בבית, לא לצאת מהבית. אני יכולה להגיד לך שבהשוואה ליולי רגיל אנחנו חווים פה סדר גודל של 20-25% של ירידה. במספרים של קיץ זה לא מעט, אבל אנחנו רואים עכשיו דווקא חזרה לשגרה בימים האחרונים. בהחלט נמאס להיות בבית. הילדים כבר שבוע לא יצאים מהבית, אז אמרתי שזה הגיע הזמן שהם קצת יבלו, שיהנו. באולם הקולנוע עצמו היינו ממש 9 אנשים, אז זה היה אולם קולנוע פרטי. אבל סך הכל בסדר, נהנים, כי אין מה לעשות, חייבים להמשיך הלאה. בניגוד למרכזי הקניות והבילוי במערב ראשון לציון, האווירה במרכז העיר שונה. בשעת הצהריים המדרחוב של ראשון כמעט שומם, חלק מהחנויות סגורות, ובחנויות הפתוחות כמעט ואין תנועת קונים. דיכאון זה מחמאה, גם לסוחרים, גם לאנשים, גם להכל. מצב של מלחמה. כל הזקה פה מלחיצה את כל המערכת, אין אנשים ברחוב, אין לנו לאן לברוח. אנשים בורחים למדרגות, אין פה מי יודע מה מדרגות. אצלי זה ממד עם ירפסת. גם אני, אין לי לאן ללכת. אנשים לא יוצאים, זה עכשיו חופש הגדול, הילדים פה לא מטיילים, אין פה פעילויות, אין טעם לעשות. אנשים לא מגיעים לכאן בכלל.